כל ההתפלפלויות של למה הלך העם ובנה את עגל הזהב, הן התפלפלויות. זה נורא נחמד שמנסות ומנסים למצוא צידוקים לעם. מה שיבש את דעתו, מה גרם לו להסתנבר ככה, מה גרם לו לקוצר הרוח. השורה התחתונה, שהעם טעתה וטעה, ונהתה אחרי שקר מוחלט. נוצץ, אבל שקר. ולמרבה הצער, אין לי איך להימנע מהבנה שזה מה שקורה לנו כאן ועכשיו. שאנחנו, העם, חלקים מספיק גדולים ממנו, מסכינות ומסכינים עם שקר, אנחנו סוגדות וסוגדים ממש, כי זה הגיע לרמה של סגידה, לשקר, נוצץ, חבל על הזמן, נוסע בעולם, מנפנף, שקר, עושה מה שטוב לו, לא למדינה. הפרשה של עגל הזהב הזדמנות ממש טובה לקרוא אותה בתור מראה, ולהבין שאנחנו חייבות וחייבים להתפכח ככה, ולהחליף בדבר האמיתי, מה שיהיה טוב למדינה, לעם, לכל אחד ואחת מאיתנו. שבת שלום.